שלום, ברוך הבא. שלום, אנחנו היום הולכים ללמוד איך משחקים איקסיגול. כנראה אם אתם ילדים קטנים, אז כנראה אתם לא יודעים, והיום אנחנו הולכים ללמד אתכם את זה. טוב, אז אנחנו עומדים להתחיל את הסרטון. זה יקרה בעוד 3, 2, 1. עומרי ליבין, יותם, מגל, לינק. שם ארוך קצת. הנה עכשיו המשכנו את הסרטון ואנחנו נמשיך. עכשיו אתם תראו את הלוח בגדול. הנה, יופי. ועכשיו אנחנו עומדים לשחק. עומרי ויס יותם. יותם ויס עומרי. בואו נתחיל בעוד 3, 2, 1. בואו נצא לדרך. עומרי בצבע כחול, יותם בצבע שחור. עכשיו תורי, אני הולך לנצח אותו בגדול. יופי, אני הולך לקסק אותו. שתדעו, הוא טוב. טוב, אתם רואים? אני אשים פה בגלל שהוא חושב שהוא יכול לנצח אותי. אוקיי, הוא חושב על מהלך שהוא יכול לעשות. באמת, נראה לך שאני לא אשים לב? תיקו! לגמרי תיקו, ועכשיו אתם הולכים לראות עוד משחק. זה יקרה בעוד 3, 2, 1. הנה, משחק חדש. אנחנו עכשיו תיקנו כמה דברים. תחל הלוח, ועכשיו... הנה, עכשיו זה יהיה משחק יותר טוב. עכשיו יותם, אתה משחק את הכי טוב שלך? לא. הוא פשוט ממש לא יודע איך להגיד את זה, אבל בסדר. יאללה, אנחנו מתחילים. 3, 4. עכשיו תורי ואני עומד לכסח אותו. הוא טועה, הוא סתם אומר לכם. שתדעו, ממש הוא חושב, ממש, זה הדבר הכי קשה שאפשר לעשות. הוא ממש קל, באמת, ממש קשה. אז ככה מסתובבים. תיקו, סיים תיקו. עכשיו אנחנו נתחיל משחק 3, בעוד 3, 2, 1. בוא נתחיל. הפעם אני עושה שיטה אחרת שאולי מכירים אותה, אתם נראה לי מכירים. בואו נמשיך. הוא חושב שהוא יכול לכסח אותי. זה נכון. ניצחון, למה? ואני ניצחתי ככה. תחשבו, אני עשיתי ניצחון. טוב, יותם הוא באמת טוב, תקשיבו, הוא היה מטורף. אז עכשיו אנחנו נסיים את הסרטון הזה בטוב. ואז איזה ניצחון. אז אם הסרטון הזה מגיע ל1,000 לייקים, אנחנו יכולים לעשות מסיבת באולים. אז נתראה בסרטון הבא. ביי.